מפת צמיחה עסקית מאפשרת לנו לראות ולחקור את המושג הזה צמיחה בכמה רבדים. כי כפי שראינו גם בהתחלת הסדנה, כשאנחנו כותבים במחברת את המילה צמיחה וכל אחד כותב לעצמו איזה רעיונות יש לו שקשורים בצמיחה, זה בדרך כלל מגיעים ל4-5 אסוציאציות, רעיונות, פרסום, עוד לקוחות, כסף, זה בסדר, זה מאוד מאוד חשוב, גם לי זה חשוב, אבל כדי להגיע לזה עדיף שנראה מכלול של דברים, כדי שאף פעם לא נעצר, תמיד יהיה לנו אפשרות לצמוח במגוון דברים ולחבר בין האופנים השונים של הצמיחה. אז כפי שאתם רואים במפה, אצלי המושג, כשאני עושה את המפה, זה עוזר לי, המפה עוזרת לי בעזרת הענפים, שכל ענף יש לו רק מושג אחד, נתחיל לעשות זום אין על המושג ולהגיע אותו לרזולוציה יותר ויותר גבוהה, ואחר כך לחזור לעוד ענף, וככה עוד ענף, לעשות זום אאוט וזום אין, וככה לבחון את המושג כולו ברמה יותר גבוהה. אז הענף הראשון שלי זה חשיבה, כלומר זה מה שחשבתי שקשור לחשיבה, מאוד מאוד קשורה, איך שאנחנו חושבים, מאוד משפיע על הצמיחה שלנו, אבל איזה חשיבה? חשיבה חיובית, להתמקד במה שבאמת אפשרי, אנחנו יודעים שזה אפשרי. חשיבה יצירתית, או עומדים להיות לנו הרבה אתגרים בדרך, אז בואו נכין את עצמנו מראש לחשוב מחוץ לקופסה, לחשוב בתוך הקופסה, לחשוב בזוויות שונות, ולראות שאנחנו מתמודדים עם כל אתגר בהצלחה. חשיבה ויזואלית, כמו המפה הזאת, ברגע שהרעיונות כבר לא בראש שלנו, הם נמצאים בצבעים, בתמונות, בקווים, זה הרבה יותר קל לראות מה עשינו ומה אפשר עוד לתקן ולשנות ולהוסיף. אפשר גם לחלוק את זה עם אנשי צוות, עם שותפים, יועצים, ואז לקבל פידבק נוסף. חשיבה בדפוסים, לשים לב שיש לנו נטייה לחשוב בדפוסים מסוימים, כמו אמונות, דפוסים מסוימים, ומדי פעם לדעת להשתמש בדפוס בצורה נכונה, או לשבור את הדפוס או לצאת מהדפוס, אז רק כדאי לשים לב. כדאי לשים לב גם לענף הבא, זה ענף של הזדמנויות. מה זה אומר? שכל הזמן יש לנו בעסקים שלנו הזדמנויות. יכול להיות אפילו בן אדם שנכנס לכם למשרד, אתם לא יודעים מי הוא, איזה קשרים יש לו, אתם לא יודעים מלקוח שלקח לכם הזמנה אחת, אולי אפשר שיהיה לקוח שלכם לשנים ארוכות, ושהוא תמכרו לו עוד הרבה שירותים משלימים, אולי הוא יהפוך לאיש שיווק הטוב ביותר שלכם. מי יודע? אז זה רק דוגמה אחת, יש המון הזדמנויות שאם נשים להם לב, נוכל לפתח אותם ולפתח את עצמנו ואת העסק שלנו. כישורים זה דבר שאף אחד לא דיבר עליו. כישורים זה יכולות נרכשות, משהו שאנחנו מתאמנים עליו ומשפרים אותו. ואף אחד, מעטים אנשים שהם גאונים ומגיעים לדברים בלי אימון, גם שחקני כדורסל צריכים להתאמן המון, מוזיקאים, רקדנים, ואנשי עסקים גם כן, זה מה שאני אומר, אנשי עסקים גם יש כישורים שיכולים להתאמן עליהם. איך לפתח חשיבה אסטרטגית, איך לנהל יותר טוב את עצמך ואת הצוות ואת העסק, איך להיות נטוורקר מצטיין. אני כבר יותר מ10 שנים בארגון נטוורקינג, אני כל הזמן לומד עוד ועוד דברים. להיות מסודר זה מאוד מאוד חשוב, הסדר נותן לנו תשתית להתקדמות, וגם זה עניין של תרגול, לפעמים קשה מנטלית, אבל זה יותר ויותר מסודר. סטורי טיילינג, איך אנחנו מספרים את הסיפור לעצמנו קודם כל, ואחרי זה לעולם, למה הקמנו את העסק, למה בחרנו במוצר הזה, מה מיוחד בו, מה השינוי שהוא עושה בחיי האנשים, זה סיפור, זה לדעת לספר סיפור בצורה מושכת. לעמוד לפני קהל ולא לחשוש וליהנות מזה אפילו, זה מאוד מאוד עוצמתי. חשוב מאוד לדעת להשתפר כל יום, גם עם עצמי וגם לשפר את עצמי כתור מנכ"ל, וגם לשפר את העסק, משהו קטן. תחשבו שכל יום יש שיפור אחד קטן, כמה עוצמתי זה בשנה שלמה. תחשבו שיש 5-10 אנשים במשרד, בעסק, וכל אחד משפר איזה תהליך, או שירות מסוים, או חוויה שהוא מעניק ללקוח, כמה רחוק אפשר להגיע. צמיחה עסקית אין מה לעשות, קשורה באתגרים, כל הזמן איפה הלקוחות, הכסף, המשאבים המצומצמים, הלקוחות הבעייתיים, הכל, לפעמים לא תמיד קל. אז להתבונן באתגר, אפילו לחפש את האתגרים, לחבק אותם ולצלוח אותם. וכמובן שיהיו כישלונות, אין מה לעשות. אבל ככל שיהיו יותר כישלונות ויותר מהר, ככה גם ההצלחות יגיעו. אז להבין שהכישלונות מלמדים, משמחים וגם הכרחיים. וחשוב להיפרד מאזור הנוחות שלנו, הוא לא משרת אותנו. אנחנו כולנו יצורים של הרגל, אבל שים לב שמה שנוח זה לא בהכרח מה שטוב לנו. גם האמונות המקבילות על מה שאנחנו יכולים, על מה שכדאי, על מה שאפשר, כדי לבחון את זה, כי יש לנו כי זו גרסה קודמת שלנו, צריך לחדש את עצמנו, גם בגרסאות שלנו,
ולבדוק את הגבולות, לחקור גבולות, להרחיב גבולות, מה גבולות העסק שלנו, מה גבולות היכולות שלנו, איפה אנחנו רוצים להגיע, מה אפשרי, מה אנחנו באמת מאמינים שאפשר. כמובן הרגלים, אנחנו נדבר על זה בשיעור מלא, איך אנחנו מתכננים את השבוע, איך אנחנו כותבים, אפילו גם הרגלים של לדאוג לעצמנו בספורט, יש המון הרבה דברים שכשאנחנו נעשה, הרבה הרגלים שאם נעשה אותם, הצמיחה תגיע באופן טבעי. וזהו, זה מה שרציתי להגיד על המפה של צמיחה עסקית, ואני מקווה שזה עוזר לכם, גם להבין, גם לראות דברים בהקשר יותר רחב, וגם שייתן לכם השראה ליצירת המפה העסקית שלכם, שמותאמת בדיוק עבורכם לסוג האישיות ולסוג העסק שלכם.